פרשת קדושים, חכמנו אמרו עליה שהיא פרשה קטנה, שיש בה הרבה גופי תורה. מה יש בפרשה הזאת? קודם כל המשפט הראשון, דבר אל כל הדת בני ישראל, כל עם ישראל, קדושים תהיו. אם התורה מצווה, כנראה שזה ביכולתנו. זה לא רק עניין לצדיקים, בבא סאלי, הרבי, הרב קניבסקי, אחרים כאלה. לא, לא, לא. זה על כל אחד ואחד. כל איש, כל אישה, כל ילד, כל ילדה. כל אדם, בכל מקום של העבודה שלו. בין אם הוא חייל, בין אם הוא עובד, בכל עבודה שהיא, אפילו עובד ניקיון. כל אחד. כל אחד מהם יכול להיות קדוש. והרב אליהו סיפר סיפור. הוא סיפר שפעם אחת הוא לימד הלכות נטילת ידיים. ואמר שכשאדם נוטל ידיים, אז הוא אחר כך נושא אותם. וזה כמו כהנים שנושאים ידיים. חכמינו אמרו ששולחן זה כמו מזבח, והאוכל זה כמו קורבן. ולימד שעושים גם מים אחרונים וברכת המזון. איך אדם מברך? תוך כדי שהרב מסביר, הוא רואה את אחד האנשים בשיעור ככה נעצב אל ליבו. הוא אומר לו, קראו לו אדם, הוא אומר לו, אדם, מה נעצבת אל ליבך? הוא אומר, כבוד הרב, אני שומע מה שאתה אומר, ואני כל כך רוצה להיות כמו כהן, אבל אני עובד ניקיון, ואני מטטה את הרחוב, ואני, את ארוחת הבוקר שלי, אני אוכל, אני יושב על המדרכה, ואני אוכל שם את ארוחת הבוקר. איך אני אעשה כל מה שאמרת? כהן, נטילת ידיים, מזבח וקורבן, איך אני? אמרו לו הרב, מה הבעיה? כשאתה יושב לאכול, תיקח איתך מטפחת, תשים אותה על המדרכה, קח בקוק מים, ונטילת ידיים, תחשוב כמו כהן שרוחץ ידיים במקדש, מהכיור, ו... ברכת, אתה מברך המוציא, תכוון שאתה כמו כהן, והאוכל כמו קורבן, והכל קודש להשם יתברך. כך הוא, רב מסביר לו, הוא אומר לו, כבוד הרב, כך אני אעשה, היה אדם תמים. וכך הוא עושה, מגיע הזמן ארוחת בוקר, כל החברים שלו הולכים לאיזה בית קפה, לאכול שם, והוא שם את המפה, זה כמו מזבח, זה נטילה, כמו כהן, הפרוסת לחם זה כמו קורבן, ומבסוט, אך, הוא זוכה להיות בית המקדש, קורבן, לחם, הכל. עובר שם השוויש, שוויש ככה רב היה סיפר, זה המנהל העבודה. הוא רואה את אדם יושב ככה, אמר לו, אדם, מה אתה עושה? אמר לו, אני אוכל, מה זה המטפחת? אומר, הרב אמר שזה כמו מזבח, וזה האוכל כמו קורבן, ונטילת ידיים זה כמו הכיור, ואני כמו הכהן. התחיל השוויש לצחוק, מה אתה מדבר שטויות, מה זה אתה עובד ניקיון, עובד בזבל. אמר לו, לא, הרב אמר שזה כמו מזבח, איך אתה מדבר? הרבנים האלה. אמר לו, אל תדבר ככה, זה הרב קדוש, כך הוא אמר. השוויש, המנהל העבודה הזה, היה יותר מדי בשבילו, בעט במפית הזאת, במטפחת ובלחם. אמר, תפסיק עם השטויות שלך. היה מבסוט מעצמו ככה, אני כזה גיבור. יורד למטה לבית קופה, אומר, תשמעו, זה בדיחה. צריך לספר להם את המפגש שהיה לו עם אדם, עם הכהן, עם המזבח, עם הקורבן וזה. אמרו לו, ומה עשית? אומר לו, מה אני אגיד לכם? אני הרמתי את הרגל, נתתי לו בעיטה, ועפתי לו את הכל. ומדגים להם איך הוא נתן את הבעיטה, ואיך שהוא מרים את הרגל, עוברת מסעית, טרח, מרסקת לו את הרגל. אמבולנס, לוקחים אותו לבית חולים, והוא צועק, קורבן, מזבח, מה עשיתי? כולם השתבשה דעתו, קורבן, מה עשיתי? נגעתי במזבח, בוכה. במקום לצעוק, הרגל שלי כואבת. חשבו שנתנו לו מורפיום, לקחו אותו. ריפו אותו, ניתוח, שמו את הרגל שלו באוויר. כל מה הוא אומר? קורבן, מזבח, מה עשיתי? תגרו לאדם. טוב, באים לאדם, אומרים לו, תשמע, השוויש רוצה לדבר איתך, בבית חולים. הוא אומר, אני לא הולך.
מי שבעט במזבח, אני לא הולך אליו. לא, הוא התחנן שתבוא, הוא רוצה לבקש ממך סליחה. אומר, לא, מי שבעט במזבח, אני לא הולך אליו. אבל הוא מנהל עבודה שלך. אז מה? אני אלך לרב, מה שהרב יגיד לי. בא לרב, לאבא, עליו השלום. אומר לו, כבוד הרב, מה אני אעשה? אומר, הוא חזר בתשובה, רוצה לבקש ממך סליחה, לך אליו. הלך אותו אדם, פועל ניקיון, אמר לו, סלחתי. ידע אדם, קדושים תהיו כולנו, כל עם ישראל. אין מי שלא. השם יזכנו. אמן. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.